מאחורי זה שהוא אכל חביתה, עכשיו יכול להיות שזה הטעות, יכול להיות שזה הטוב, יכול להיות שהוא יכול להגיד אכלתי חביתה וסניתי את זה, או אכלתי חביתה ונהנתי מזה. עכשיו אני צריך לשאול, עכשיו לשאול אותו, למה אכלת חביתה? למה נהנת מזה? איך קיבלת את ההחלטה? למה זה, למה זה? או למה סבלת מזה? אז מזה אני יכול ללמוד, רגע, אולי אני אלמד מזה משהו לגבי עצמי, שאם אני רוצה ליהנות, אז אולי אני צריך לאכול משהו, אולי גם לאכול חביתה, אולי אני צריך לאכול משהו אחר. כאילו, אם אתה מתבונן... איך אתה מגיע לסוף מזה? אם אתה בסוף תשאל מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה אומר, מה זה נותן, מה המשמעות, בסוף. הוא אכל חביתה, מה זה הוא, מה זה אכל, מה זה חביתה, למה הוא רצה, למה זה, למה שם, זה בסוף לא יודע. לא יודע למה הוא אכל, לא יודע מי הוא, לא יודע מה הוא, לא יודע מה זה חביתה, לא יודע שום דבר. ואז הגעת למצב שוב שאתה לא יודע שום דבר. אם עכשיו, בן אדם מספר לך שהוא אכל חביתה, הבנת, את שואלת איך אתה מגיע לסוף, אני אומר, אכלתי חביתה. בוא ננסה להבין, רק נבין, מה פירוש אכל חביתה? מה זה אכל? ישות אכלה חביתה, מה זה ישות? לא יודע, מה זה... בסוף, מה זה ישות? משהו שישנו, מה זה ישנו במקום בזמן? מה זה מקום בזמן? כלום, מה זה כלום? לא יודע. מה זה חביתה? חומר. מה זה חומר אטומי? מה זה זה? לא יודע, כלום. מה זה? לא יכול להיות. לא יודע. בסדר, בסך אתה מגיע לכלום, אבל זה לא... מתי פעם האחרונה שישבת לחקור את זה ברצינות? אתה מגיע לזה. אז אין בסדר, שאת פה את חוקרת את זה, אבל שאת הולכת הביתה ואת אומרת לבעלך, תביא לי בבקשה את התפוח, את לא בודקת בראש מה זה תפוח, נכון? אבל מי אתה מגיע שם, ההוא זה כלום וזהו, אז... נכון, מה זה מה שאמרתי? מה? זה בדיוק מה שאמרתי. זה בדיוק מה שאמרתי. אבל זה בסך, זה לא מוחשי. זה לא מוחשי, זה מוחשי כפי כמה שזה בסך. אבל למה צריכה את זה כמוחשי? מה אכפת לך? זה סתם מילים. למה צריכה לחוות את זה? אז זה מילים, אז זה כלום, נכון? את אומרת, זה כלום. לא בסדר, מה הבעיה? תקשיבי, תקשיבי שנייה, תקשיבי שנייה. זה נושא אחר. אני רק רציתי לענות לו לשאלה שלו. אתה הבנת את התשובה? מה הבנת את התשובה? הבנתי שבעצם יש שני היבטים. יש את ההיבט שאתה יודע דברים, ואז אפשר לחדש לך, ויש את ההיבט שאתה לא יודע שום דבר, ואז אי אפשר לחדש לך. אבל גם אם מחדשים לך, ואתה הולך עם התהליך עד הסוף, אתה בעצם שוב מגיע לנקודה שאתה לא יודע שום דבר. אני אחדד יותר מזה. אפשר לחדש לך באופן יחסי, אי אפשר לחדש לך באופן מוחלט. ואני אחדד יותר מזה, אפשר לחדש לך חידושים יחסיים, אבל אי אפשר לחדש לך חידושים מוחלטים, כי את המוחלט אתה כבר יודע. ואת המוחלט הבנת, זהו, אין מה להבין יותר. עכשיו בוא נעשה כאילו לא הבנו, ועכשיו בוא נעשה רק למשחק, תחדש לי, זה, אתה מבין? כי בעצם כל המדרה היא יחסית, לא? כל פעם שאתה... נכון, אלא אם כן אתה רוצה להגיע למוחלט, כן. עכשיו זה כמו לדוגמה, נגיד, בן אדם שיש לו את כל הכסף בעולם, כל הכסף שלו, הוא יכול להרוויח כסף? לא. הוא יכול. הוא יכול, אבל זה לא... אם הוא יגיד, לא, הוא יכול להגיד, בוא נעשה כאילו זה לא שלי, בוא נלך לעבוד, יקבל, נסגר בסוף היום. אבל זה בכל מקרה שלו. אז הוא יכול, הנה, אם הוא יתחפש לעבד, והוא ילך ויתקבל לעבודה, בכל הסיפור, אז נכון, הוא יכול להרוויח כסף, אפשר לפטר אותו, כל הסיפור. אבל אם ימאס לו, והוא יוכל לברוח, כי יכול להיות שהוא הכניס את עצמו להיות עבד, והוא כבר אין לו את המפתחות לצאת החוצה. זה היה להרתפח, כמו שיכול להיות כאילו כביכול כולנו, כל אחד ואחד בגלל. נכון, נכון. זה בדיוק מה שבאתי למה. עכשיו אנחנו מחפשים את המפתחות. נכון. עכשיו אתם מספטים את המפתחות. איפה הכפתור? איפה הכפתור בשעת חירום? כן. נכון, אתה מבין, אבל בעיקרון זה כבר שלא. לגמרי גם. הבנו את הנושא הזה, אם לא הבנו, אז לא הבנו.